כבר ערב התמרון הצבאי בחודש אוקטובר הציגה מערכת הביטחון לקבינט את תוכנית המלחמה עם קביעה כי נדרש לפרק את גדודי החמאס ובמקביל לפעול ליצירת אלטרנטיבה שלטונית פלסטינית מקומית לא עוינת. מאז אוקטובר אני שב ומעלה את הנושא ברציפות בדיוני הקבינט המצומצם והמורחב ללא תשובה. סופה של המערכה הצבאית במעשה המדיני. היום שאחרי חמאס יושג רק על ידי שליטה של גורמים פלסטינים בליווי בינלאומי שיהוו חלופה שלטונית לחמאס. זה לפני הכל אינטרס ישראלי. לצערי, התוכנית לא הובאה לדיון, וגרוע מכך, לא הובאה חלופה אחרת לדיון במקומה. אי החלטה משמעותה החלטה בפועל. כתוצאה ממציאות זו, מתפתחת מגמה מסוכנת, המקדמת ממשל צבאי ואזרחי ישראלי ברצועת עזה. זוהי חלופה רעה ומסוכנת למדינת ישראל, אסטרטגית, ביטחונית וצבאית.